שילד לא מתנהג כמו שצריך להתנהג, אז אנחנו רואים רק את הביטוי החיצוני של הדבר. צריך לדעת שמתחת לזה קיימים דברים שהניעו אותו לזה. רגשות כמו פחד או תסכול או קנאה, שהם רגשות לא נעימים. אבל צריך לדעת שגם הרגשות האלו שגרמו לו לפעול את הפעולה הזאת, הם רק לבוש לאיזשהו יעלום שנמצא בתוכם. כי גם רגש לא נעים כמו קנאה, אז בעצם אם נשאל את הילד מה היעלום שנמצא בתוכו, בתוך הקנאה הזאת, אז הוא רוצה שיתייחסו אליו, הוא רוצה תשומת לב, הוא רוצה חיבוק, הוא רוצה להיות נאהב, הוא רוצה להיות מישהו משמעותי. זה היעלום. אז בהסתכלות גאולתית, אנחנו צריכים לראות רק יעלומים. אני חושב שזה נכלל בעניין של הרגל נעשה טבע. מתרגלים לזה. כן, זה משהו. וזה תרגול. זה תרגול. והתרגול הזה נהיה יותר ויותר חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. לא סתם דברים שרבי לא רואה רע. לא רואה רע. גם אם הדבר החיצוני הוא לא ראוי, ולא כמו שצריך, לא צריך להסכים איתו. אבל ראייה היא ראייה פנימית. ובהחלט הרמבי דורש מאיתנו שהמבט שלנו יהיה מבט פנימי. שהרב אמר, שסופרים יעלומים, לא מתעייפים. זה בדיוק הדבר הזה. הרבה ביטויים. שהרב מחלק דולרים, אז הוא מסתכל על כל אחד. על מה הוא מסתכל עליו? על הפוטנציאל העצום שתמון בו, הטוב שתמון בו, הטוב המוחלט. גם אם הביטוי החיצוני הוא לא ראוי, הוא לא בצורה ראויה כרגע. לכן זה יהודי שלא שומר עדיין את כל התורה והמצוות, כי בתוכו יש יעלום. הסתכלות פנימית, שאנחנו קונים אותה על ידי עזר וסיוע מלמעלה. זה נכון שזה לא, למה זה קשה? אמרו שזה קשה, כי זה לא טבעי. זה לא טבעי, זה דורש כרגע עבודה. זה דורש, כמו שאי אפשר לאכול פרי בלי לקלף את הקליפה, קודם. אבל גם כשמקבלים פרי, יודעים שהפרי זה לא הקליפה. רואים את הקליפה, אז יודעים שיש בתוכו פרי. ועדרבה, אנחנו נמצאים בעולם שהוא נקרא עולם הקליפות. אבל מישהו שיש לו הסתכלות פנימית, אז הוא קורא לזה עולם הפירות. כי הוא יודע, איפה שיש הרבה קליפות, יש הרבה פירות. זה העולם שיש בו הכי הרבה יעלומים. גם ילד שלא מתנהג מה שהוא רוצה, הוא רוצה טוב. אנחנו צריכים אולי להתאמץ ולגלות מה זה הטוב הזה. ואז אנחנו עשינו משהו בחינוך. אז באמת התקדמנו, אז נתנו לו כוחות לילד הזה. כי אם אנחנו לא נעשה את הפעולה הזאת, של למצוא את היעלום שנמצא בתוך ההתנהגות הלא ראויה הזאת, שלא צריך להסכים איתה. אבל במקביל לזה שלא מסכימים עם ההתנהגות הלא ראויה הזאת, המבט הוא מבט פנימי ובתנועה של למצוא את היעלום שנמצא בתוך ההתנהגות הזאת. כי אם לא נעשה את זה, אנחנו לא עושים את התפקיד האמיתי שלנו, בתור מחנכים, בתור הורים. כי אז יש לילד שתי בעיות. יש לו את התסכול שלו, את הבעיה שלו. ויש לו גם את זה שהוא מצער את ההורים שלו. אתה מחנך, והוא בוודאי לא רוצה את זה. ואז התסכול שלו גדל, ולמצוא את היעלום יהיה אחר כך יותר קשה. רק כשמודעים לחיפוש הזה, להסתכלות הזאת, אנחנו יכולים להוציא מעומק רע, כל אחד, להוציא את השני מעומק רע, על ידי הסתכלות כזאת.